עכשיו שלום לחברת הכנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית. שלום לטל, שלום לכל הצופים, שלום לתושבי העיר ובכלל, כל אזרחי מדינת ישראל. תגידי, איך את מקבלת את התגובה של הממשלה אחרי מתקפת הרקטות הלילה, הבלגה, אכלה? איך את מסבירה את זה? אני בקואליציה. אני חלק מהממשלה, וזו האחריות שלנו. להגיד לך שאני מרוצה? לא, אני לא מרוצה. יש הרבה, הרבה, הרבה מקום להשתפר, גם בדוינג, גם באיך להילחם, איך להתגבר על, על הירי הבלתי פוסק והלא הגיוני הזה, על אזרחי מדינת ישראל, וגם בביינג, גם ברגע, זה קורה, איך מטפלים בזה, איך מעבירים את המסרים הנכונים לתושבי העוטף, שהם לא ירגישו שהם רק בובות על חוטים, אלא מתחשבים בהם. הם אנשים מקשיבים להם לרצונות שלהם, לאכזבות שלהם, לתחושה הנורא נורא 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 גרועה שלהם. כן, אז מה באמת את אומרת היום לתושבי סדרות שרבים מהם, צריך לומר, ממצביעי ממשלת הימין שהאמינו שאתם תקיימו את מה שהבטחתם ותחזירו את הביטחון? הבוקר קמים אחרי לילה קשה עם תחושת אכזבה מאוד מאוד עמוקה, ואומרים בפה מלא שהם שוב, אזרחים סוג ג'. אני בהחלט חושבת, הם גם אומרים, אנחנו מוכנים להיות בממדים, אנחנו מוכנים לספוג גם חודשיים של לחימה, אבל תילחמו, תביאו תוצאות, וגם אם זה יימשך הלאה, לפחות נשמע שאכפת. סיפר לי אחד התושבים פה שבמבצע עלות השחר, הרגעים הכי מאושרים שלהם זה הם שמעו את התקיפות של המנהרות, גם אם זה נמשך כמה ימים. כן. וכן, אנחנו צריכים, מעבר לפתרון האמיתי, גם לתת להם תחושה שרואים אותה ומסתכלים עליהם, ולא נפגעת פה הגאווה הלאומית, ואנחנו צריכים לדאוג להחזיר גם את הגאווה הלאומית, גם את החוסן הנפשי והקהילתי, וכמובן גם לשמור על ביטחון מדינת ישראל, ואני חייבת לומר שאנחנו חייבים להשתפר בכל התחומים שהזכרתי. כן, אבל את אומרת את הביקורת הזאת, והיא בינתיים נשארת בגדר דיבורים. מי שכן פעל אקטיבית הם חברי עוצמה יהודית, שגם שילמו את המחיר לאור הדברים שאמר ראש הממשלה נתניהו. השאלה, מה את וחברייך בציונות הדתית חושבים שהממשלה צריכה לעשות בכל זאת? אני קודם כל ירדתי ממש, יצאתי מהבית ב-6:30 בבוקר כדי להיות פה ולהביע סולידריות, לא על חשבון המליאה. יש לנו מדינה לנהל, אז בהחלט זה דבר חשוב ביותר מה שקורה פה, ואני אהיה פה. הייתי אגב לפני הירי אתמול, אני בהחלט בקשר עם התושבים פה בכלל בכל העוטף, וחשוב מאוד להרים ולדבר על זה ולא להזניח, אבל יש לנו עוד דברים אחרים לנהל, ולכן אני חושבת שזה לא נכון להחרים, אלא צריך להיאבק איפה שצריך להיאבק, במקומות הנכונים, לא על חשבון כלל אזרחי מדינת ישראל, ואני לא קוראת להחרמות, אני בכלל נגד החרמות, אז בוודאי לא במקרה הספציפי. אוקיי, חברת הכנסת מיכל וולדיגר, תודה רבה לך, ונקווה שהשקט יישאר בדרום.